מוזיקה זה גלגלגלגלת. רק פתחתי חלון, עוד לא הספקתי למצמץ, והתחילו גירודים. מנסה להתחמק, שולף את כל הנשקים, הבאתי גם מדביר, עכשיו אני לא נושם. מוכנים? יתושים, הם הגיעו שוב צמאים לאנשים. הגוף שלי עכשיו כולו עקוץ, גם קילו פניסטיל לא יעשה מה שנחוץ. קולט, משהו זז לו בפינה, אני צורח, היא נבהלת. הקפקף שלי מתופף לו לכל מקום, והנה יש עוד שניים על הדלת. הדלת תיקני, לא מבין מאיפה הם מגיעים, מתחבים מאחורי הארונים. עכשיו גיליתי גם אחד מתחת לקרית. יתושים, הם הגיעו שוב צמאים לאנשים. הגוף שלי עכשיו כולו עקוץ, גם קילו פניסטיל לא יעשה מה שנחוץ. אז אולי פשוט אברח, או אולי פשוט אסבול אותי כאן, או יתוש זה סיוט. הוא חושב שאני קצת מתוק, יש לי סוג דם. יתושי, הם הולכים ומתרבים, הם לא עוזבים, מבין שהמדביר עשה טעות. נראה לי שבסוף אלך לישון עם הקרבות. רק פתחתי חלון, עוד לא הספקתי למצמץ, והתחילו גירודים היתושים. הדר מרקס, עושה לי את הבוקר.